17 שירותי סיעוד ושיקום, יותר מ6,000 מתנדבים קבועים, יותר מ100 סניפים, קרוב ל500,000 איש נעזרים. זוכת פרס ישראל על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. יד שרה, מכל הלב, לכל אדם. יד שרה הוא ארגון התנדבותי שמטרתו לאפשר טיפול בית ושיקום בסביבה המשפחתית במקום לשהות במוסדות ובבתי חולים. לאחר 3 שבועות של אשפוז, משתחררת אירנה מבית החולים וממשיכה את החלמתה בבית. קיבלנו מיד שרה בית חולים שלם. קודם כל לעזוב את בית חולים זה כבר שלב אדיר בחיים, כי מי שמבלה שם 3 שבועות יום יודע להעריך כמה חשוב לחזור הביתה. היום יד שרה הוא ארגון ההתנדבות הגדול בישראל, המסייע לכ500,000 איש בשנה, יהודים ושאינם יהודים, חילונים ודתיים, עניים ועשירים, לכל אדם, מכל הלב, בכל מקום. מקריית שמונה והגולן ועד שדרות ואילת, מבני ברק ועד אכסאל, מתל אביב ועד אפרת. יותר מ100 סניפים של יד שרה פזורים כיום בכל רחבי הארץ, כדי להגיע קרוב ככל האפשר לכל אחד ואחת מכם. יותר מ6,000 איש תורמים מזמנם ומתנדבים ביד שרה על בסיס קבוע, ויותר מ200,000 ישראלים תורמים בכל שנה מכספם, תרומות גדולות וקטנות, גם מקרנות וצבאות, ומסייעים לנו לשרת אתכם. אין פלא לכם שכל משפחה שנייה בישראל כבר נעזרה עד היום באחד ממגוון השירותים שמספקים מתנדבי יד שרה מכל הלב. יד שרה משאילה ומספקת לכל אדם הזקוק לכך מגוון עצום של מכשירים ועזרים פארה-רפואיים. מרכזי תצוגה וייעוץ הם מורה נבוכים מקצועי למכשירים, אביזרים וזכויות לשיקום והחלמה בבית. מרכזי התצוגה וייעוץ הם בעצם מקום שאפשר להתנסות בו ולגעת בכל המכשירים ולקבל עצות ולקבל הדרכה איך להשתמש במכשירים. ואנשים נכנסים לפה עם איזושהי שאלה או עם איזשהו רצון למנוע בעיה ויוצאים מפה עם פתרונות. היום יד שרה הוא ארגון ההתנדבות הגדול בישראל, והכל התחיל ביוזמה של איש אחד. כשהגענו אשתי ואני ב-76 לירושלים, זה היה חורף קשה מאוד. ואנחנו באנו לשכונה, לזוגות צעירים, ואחד הדברים שנדהמנו שכל ערב כמעט הגיע אמבולנס לקחת אחד מהתינוקות, מהילדים, והרופא בא ואומר, חשש לדלקת ריאות, מוכרחים לקחת לבית חולים. חשבתי אז ביחד עם אשתי ואמרתי, היו כמה מכשירי עדים, כמה מכשירי אינהלציה, כל העסק היה שונה. הילד, התינוק, היה יכול להישאר בבית עם הוריו ולהחלים. ואז ככה, זה היה הצעד הראשון של יד שרה. אני שמח על כך שהיה לי ויש לי את הזכות להמשיך ולהתנדב ביחד עם העם בישראל כדי לפתח את הדבר הבסיסי הזה, היסודי הזה, של איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. ממספר קטן של משאפים ומכשירי עדים שהושאלו, התרחבה יד שרה והפכה לארגון המסייע לכמעט 500,000 ישראלים בשנה. בתקציב שנתי של 100 מיליון שקלים, ש97% ממנו ממומן מהציבור, חוסכת יד שרה למדינה בכל שנה יותר מ$400 מיליון בימי אשפוז. יד שרה הוא הארגון היהודי-ישראלי הראשון שהוכר כארגון מייעץ למועצה הכלכלית-חברתית של האו"ם. צעירים ומבוגרים מכל רחבי העולם באים ללמוד ולהעתיק את הדגם הייחודי של יד שרה. יד שרה הולכת ומרחיבה את שירותי ההשאלה של הציוד הרפואי ומוסיפה לו מגוון רחב של שירותים אחרים המאפשרים לאדם להישאר בבית
ולא לשהות בבית החולים. הנכוניות, שירות ההסעות הגדול ביותר למרותקים לכיסאות גלגלים, המאפשר להם להגיע לכל מקום ולכל מטרה. מרפאת השיניים היחידה בארץ לקשישים, וכן מרפאת השיניים הניידת, המטפלת בחולים בני כל הגילים המרותקים לביתם. זה נותן לי גם סיפוק ברמה הבין-אישית, שאני מצליחה לעזור לאנשים שבאמת זקוקים לטיפולים האלה ולא היו מקבלים אותם בשום מקום אחר, וגם כי אני מצליחה להגשים את עצמי ברמה המקצועית. המשחקייה לילדים בעלי צרכים מיוחדים מסייעת להם ולהוריהם בהתמודדות היומיומית בבית ובהשתלבותם במסגרות החינוך. במשחקת ביד שרה, הילדים והאימהות זוכים לפגוש 3 אנשי מקצוע שהם לא יכלו לפגוש את שלושתם בו זמנית בשום מקום אחר. הריפוי בעיסוק, הייעוץ והחינוך המיוחד. הפעילות ביד שרה מאוד חשובה לי כאימא, כי היא נותנת לי ביטחון שאני מעניקה לילד שלי את מה שהוא צריך. בשיקומון, המטופלים זוכים לסוגי ריפוי מגוונים, המעניקים להם עצמאות והערכה עצמית. אני נפגעתי לפני 3 שנים והתחלתי לבוא ליד שרה להמשיך את הטיפולים. זה שיש לאן להתעורר ולאן ללכת ולעבוד ולשפר את המצב, זה נותן המון תקווה. יש לי גידולים בראש, עברתי מספר ניתוחים. והגעתי במקרה ליד שרה. אם לא היה לי יד שרה, הייתי שוכבת כל היום בבית, כי אני לא מסוגלת לעשות שום דבר. מבחינתי אישית זה גדול. מוקד המצוקה הוא פרויקט פורץ דרך של יד שרה, המאפשר לאנשים מבוגרים לחיות לבדם בביתם. בעזרת הלחצן, הם יכולים להזעיק עזרה 24 שעות ביממה ולשוחח עם המוקדן מכל מקום בדירה. שירותי בית וקהילה, פעילויות משותפות של מרותקים לבית ומתנדבים, הנותנים טעם לחיים. במרכז דעת, אנשי מקצוע מספקים מידע עדכני בכל נושא רפואי. לאוכלוסייה המבוגרת ניתנים שירותי ייעוץ משפטי חינם, וכמובן, בתי המלאכה שלנו מתחזקים את הציוד הרפואי ומתאימים אותו לכל פונה. אני מגיע ליד שרה 3 פעמים בשבוע. מצד אחד זה נותן לי תעסוקה אישית, מצד שני אני מרגיש שאני תורם משהו לחברה. יד שרה גאה בכל אותם ישראלים מכל שדרות החברה שהחליטו לתרום מזמנם למען כולנו. רופאי שיניים ופועלים, מהנדסי תוכנה ונהגים, צעירים וצעירים בנפשם, חתך אמיתי של ישראל היפה. אנחנו בכלל לא מבקשים לראות תעודת זהות, לבדוק מה הזהות של הבן אדם. כל עוד הוא צריך עזרה, אנחנו משתדלים לתת את העזרה הכי גדולה שאנחנו יכולים לתת. כשהיה יואב מאירי בן 5, התגלה מום במוחו, והוא היה מרותק למיטה חודשים ארוכים. הנכד שלי נעזר ביד שרה, הוא היה בבית חולים בתל השומר, קיבל את הציוד הרפואי שהוא מאוד עזר לנו לשיקום שלו. ואחר כך כשאני ראיתי את הארגון הזה שהוא כל כך מעניק ועושה טוב לאנשים, אז זה דחף אותי, נחשפתי לעובדה שאני חייבת ללכת להתנדב ולהעניק לאנשים, לעזור לאנשים הנזקקים. חייו של יוסף, ניצול שואה בן 87, סובבים סביב יד שרה. יוסף משכים ב4 לפנות בוקר כדי להכין את השיקומון לפעילות היומית. ואני קם מוקדם, באה הנה, מסדר את העולמות, סוחב את כל השולחנות וכל הכיסאות, מסדר מפיות, מפות. אני מרגיש מאושר, שיכול לתת הכל מה שבליבי, לעזור לאנשים מסכנים שסובלים ונותן להם רוח חיים. יד שרה הוא ארגון מתנדבים המסייע מדי שנה למאות אלפי אנשים, נשים וילדים, אך הצרכים הולכים וגדלים.
אנו רוצים ויכולים לעמוד באתגר, אם יהיו לנו המשאבים. לשם כך אנו זקוקים לך ולך. יחד איתכם אנו מתחייבים בעזרת השם להמשיך ולתת שירות מקצועי באהבה ומכל הלב. ארגון אחד המאחד את העם כולו. יד שרה עושה ככל יכולתה להחזיר את האדם הביתה באותה מקצועיות, באותו החום, עם אותו החיוך. יד שרה, מכל הלב, לכל אחד.